מה הסרטון הכי ויראלי שלך? חדר לרפונזל, אל תשאלי למה גם. חדר לרפונזל. חדר לבובת רפונזל. אין לי מושג למה, באמת שאין לי מושג למה הוא ויראלי. אני יודעת לא יודעת, אני חושבת מעל 200 מיליון. אלוהים. אפשר לבדוק. דווקא זה מעניין, כי אולי זה 300, אני לא זוכרת. אני לא חושבת שאת קולטת מה זה 200 מיליון איש. אז קיבלת צפיות, יופי, נקסט. בין 200 מיליון איש, יבשת שלמה, ישבה וצפתה במשהו שעשית. כן, לא, זה יפה, אני מאוד מאושרת מזה, באמת. מה שהיה, לא יודע, 324, כן. 200, 324 מיליון. אני אף פעם לא מול מצלמה, רק הידיים שלי, בערוץ שלי. לאף אחד לא מעניין מי זאת לנה, זה בסדר גמור, מאוד מתאים. מעניין את האנשים לראות את היצירות הקטנות האלה, לראות סרטון של בידור, זה מה שחשוב, זה שני דברים שונים לחלוטין. אני בכלל לא חשבתי שאני אהיה עצמאית, כי אני כל החיים בחרדות שאני צריכה משכורת שיפטרו אותי, באמת, זה חרדות מאוד אמיתיות בשבילי. אבל לא הייתי מעיזה לעצמי עדיין להגיד, סיכונים, כי זה עדיין, זה נגד כל מה שאני מאמינה, זאת אומרת, אני יודעת שיש אנשים שעושים את זה, וכל הכבוד להם שהם מצליחים בזה, אבל אני מאוד נעולה במה שאני, את מבינה. מה הנתונים הכי גבוהים שהבאת, מבחינת צפיות? אולי 80, נדמה לי מעל 80 מיליון לחודש. מעל 80 מיליון לחודש? כן. אגב, זה לא כזה בשמיים, אני תמיד מסתכלת על ערוצים יותר גדולים, ובוודאי שיש הרבה יותר. היוטיוב הוא התחיל דווקא במקרה, והמטרה בהתחלה לא הייתה יוטיוב בכלל. מבחינתי היה לי זמן, אז זה 2011, הייתי באבטלה כנראה, אמרתי אני רוצה לבנות אתר, וגם רציתי ללמוד איך להרוויח כסף מפרסומים בגוגל. ואז נזכרתי שלפני כמה שנים נחשפתי לחומר הזה שנקרא מנקי מקטרות, אמרתי, אוקיי, אני אעשה על זה תוכן. והתחלתי לצלם הדרכות קצרות, לדוגמה, מנקי מקטרות, איך עושים פרח ממנקי מקטרות. אין לי רקע לא בצילום, לא באינסטגרם, התמונות יוצאות מזעזעות, באמת. ואני מאוד מהר מגלה שא', אני לא מכירה את האוצר מילים, בכל זאת יש אוצר מילים מקצועי, וגם אני מגלה שברצף של תמונות מאוד קשה להסביר הדרכה. אמרתי, אני חייבת לצלם וידאו ולהעלות את הוידאו איפשהו לפלטפורמה כלשהי, כדי לשתול את הסרטון בתוך האתר. וככה זה בכלל התחיל. פתחתי לפטופ ישן, ואני עושה מול המצלמה, פה החתול שלי מסתובב. באמת, זה היה ללא תאורה, ללא קול, ללא עריכה. פתחתי לפטופ, צילמתי רבע שעה, סגרתי, זה מה שזה היה. ואז התחלתי לגלות שבעצם אפשר לבנות ערוץ ולפתח ערוץ. והיו אנשים בודדים שבדיוק באמת רצו ללמוד את איך אני מקפלת, והם באו, למדו פעם אחת, צפו ועזבו. לקח לי זמן, אני חושבת שאולי שנתיים ראשונות, אני לא הבנתי שרוב האנשים לא מחפשים באמת את ההדרכה. כדי להרוויח כסף צריך הרבה סרטונים בערוץ, הרבה סרטונים שהם בידור, רצוי שאנשים ירצו לראות אותם עד הסוף, ואם לא עד הסוף, אז אולי 40-50%. רצוי שאנשים ירצו לראות אותם יותר מפעם אחת, רצוי שירצו גם להמליץ לחברים. היום, נגיד, אני כבר לא עושה ברצף 100 סרטוני שמנקי מקטרות, אבל בהתחלה עשיתי את זה, אבל ככה גם למדתי. זה לא במקרה, אני בילדות שלי אהבתי מיניאטюר, בתי בובות, אני אהבתי בתי בובות. אני מתבססת על משהו שהיה לי שנים, אבל אני עושה את זה בשביל עסק. אבל אני לא הייתי עושה את זה אם זה לא היה חלק מהעסק. קראתי לך את המספרים מיליארד, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו אומרים מיליארד? כן. מה? יש סך הכל בערוץ מעל 2 מיליארד צפיות, שזה הרבה. זה הרבה, לנה, תחייכי. כן, כן. את לא מסוגלת לתת לעצמך לשמוח. את לא מסוגלת להגיד, עשיתי את זה. זה נכון, את צודקת. כן, לא יודעת, זה, לא יודעת. אבל זה נכון. זה הסוד אני גם יודעת זה על עצמי. אגב, פעם לקח לי יום אחד לצלם ולפרסם. היום לקח לי שבועיים. כי, שוב, התחרות, השוק באמת
מפוצץ. הנה, אני עוד לא פרסמתי סרטון, ואני לחוצה שלא פרסמתי סרטון, וזה מה שמעניין אותי. זה כאילו את רצה כל הזמן. כשאת בתוך הדרך, זה כבר לא ככה. אני מאוד שמחה כל פעם יש אבן דרך, אני מאוד שמחה. אבל לצערי, התיאבון, שכל הזמן תיאבון ליותר, אז אני באמת לא מספיקה ליהנות ממה שהשגתי. זה בעיה, אני מסכימה שזה לא טוב, זה פשוט לא טוב וזהו. מאוד מאכזב לראות שאת השקעת שעות בסרטון ואין צפיות, ואז את מתחילה לחשוב, אני השקעתי שבועיים עבודה, קיבלתי 20 שקל, זה שום דבר. זה באמת קצת חבל, אבל גם זה קורה. צריך לדעת... איך לא מתייאשים מזה? לא מתייאשים וזהו.